מערכת הפוליטית ממשיכה לסעור בעקבות הגשת המלצות המשטרה. לפני שנצא לדרך, אנחנו רוצים לעבור אל אלירן לוי, שנמצא באוניברסיטת תל אביב. שם סיים לפני זמן קצר לדבר היועץ המשפטי לממשלה. אלירן, היועץ אומר שאין לו בעיה מקצועית להגיש כתב אישום נגד ראש הממשלה אם צריך. כן, ערב טוב נועם. אז היועץ המשפטי לממשלה הגיע לכאן לאוניברסיטת תל אביב 48 שעות לאחר פרסום המלצות המשטרה, ויממה לאחר ששמענו גורמים מהפרקליטות וממשרד המשפטים שמותחים ביקורת חריפה על המשטרה ועל המלצות המשטרה. נאום חריף של דוקטור אביחי מנדלבליט, שמגבה את המשטרה ואת עבודת המשטרה, ואמר שעבודת המשטרה נעשתה לפי דין ובדיוק לפי מה שמצופה ממנה. יחד עם זאת, מי שקשיב היטב לדבריו של היועץ המשפטי לממשלה, הוא גם אמר שחשוב, יש הבדלי גישות גם בתיק הזה וגם בתיקים אחרים, יש דעות שונות, חשוב שיהיה פלורליזם, גם כאמור בתיק הזה, גם בתיקים אחרים, וזה דבר שאולי יכול לרמז שלמרות הגיבוי המשמעותי שהיועמ"ש נותן היום למשטרה, עדיין ככל הנראה הם לא רואים בדיוק עין בעין את הדברים ביחד עם המשטרה לפי ההמלצות שניתנו. בואי נראה איך היועץ המשפטי עונה שאלה איך ירגיש להודיע לראש הממשלה במידה ויצטרך להגיש נגדו כתב אישום. הנה. אני שומע מדי פעם על פרסומים כאילו קיימות מתיחויות או עימותים כאלה ואחרים בין גורמי המשטרה לבין גורמי הפרקליטות והיועץ המשפטי לממשלה. אני מזהה, וכמוני המפכ"ל מזהה, את הניסיונות השונים לפלג בין הגופים, ליצור חיץ ובידול. ואני מבקש לנצל את ההזדמנות הזאת כדי להעביר פעם נוספת, התביעה הכללית ומשטרת ישראל עובדים בשיתוף פעולה אדוק ומצוין בתחום אכיפת החוק. וזה לא אומר שאין בקרבנו דעות שונות וגישות שונות במהלך העבודה הארוכה והמשותפת על תיקי החקירה. למעשה דעות שונות היו ותמיד יהיו, גם בין גורמים שונים בתוך הפרקליטות, בתוך הייעוץ המשפטי לממשלה, בתחומים שונים, גם בתיקים האלה וגם בתיקים אחרים, וגם בין התביעה הכללית למשטרת ישראל. פרסום הודעת המשטרה ביום שלישי האחרון בנוגע לתיקי החקירה בפרשות 1000 ו-2000 נעשה בהתאם להנחיית היועץ המשפטי לממשלה שמספרה 4.1003, שנושא קווים מנחים לרשויות האכיפה בעניין פרסומים מחקירות. הדבר נעשה באישורי ובאישור פרקליט המדינה מראש, כנדרש וכמקובל. שמעון, היועץ המשפטי לממשלה מנסה לשדר איזשהו חזית אחידה בין כולם, בין כל מערכות אכיפת החוק, אבל בינינו ובין כל הפרסומים בשבוע האחרון, יש לא מעט מחלוקות בין המשטרה לפרקליטות. למה הוא נדרש לזה? למה הוא אומר שאת המספר ההחלטה שלו שהוא אישר למשטרה לפרסם את ההמלצות? כי אנחנו יודעים שיש חילוקי דעות מהותיים בין המשטרה, הפרקליטות והיועץ המשפטי. גיא פלג הביא יפה את העניין של ניפוח הבלון, של חתימה על צ'ק, של יציאה מוקדמת מדי לתקשורת. ועובדה, נועם, המשטרה צריכה לעשות השלמת חקירה. שוב, תשים לב, כמה זמן עבר, ושוב, התיק עדיין לא מוכן, יידרשו עוד חודשים כדי להשלים. ייתכן ואני... שנתניהו יחקר שוב, אגב. ואני שואב, ייתכן שנתניהו. אז אני שואל אתכם, אם כל כך הרבה מחפשים, יכול להיות שפשוט אין מה למצוא? שאלה טובה, אולי אנחנו תסביר לי למה מחכים. אולי אנחנו בסדר לראות מתי הסיפור הזה יסתיים באופן סופי. תראה את הפער בין הכותרות הצעקניות שהיו פה והדרמטיות, וראש ממשלה שחור, חשוד ומושחת וכל זה. תראו כמה זמן עבר, כמעט 100 מיליון שקל הוצאות, 100 שוטרים שחוקרים כל יום. חברים, תסיימו כבר את הסאגה הזאת. כן, אין ספק שאוטוטו זה עובר כבר להיות עינוי דין מוחלט. בדיוק. אנחנו רוצים לבוא אליך, אלירן טל. בליכוד יוצאים נגד דבריו של שר החינוך נפתלי בנט, שמחד מגבה את ראש הממשלה, אבל מנגד יוצא נגד תרבות קבלת המתנות, והוא סופג הבוקר ביקורת לא קטנה. כן, באים ואומרים, זו לא סולידריות מימין, גורמים בכירים בליכוד כועסים מאוד על הדברים של בנט. הם באים ואומרים דבר מאוד פשוט. כך לא נתייצב לימינו של נתניהו, גם ליברמן, נציגי המפלגות החרדיות, כולם, כל שרי הליכוד, כולל ישראל כץ, אחד מהמועמדים לכתר. Okay. דווקא נפתלי בנט מיהר להגיע אל מול המצלמות והמיקרופונים, מצד אחד לתת איזשהו גיבוי לראש הממשלה, מצד שני לדבר פתאום על הנהנתנות שלו ועל כך שצריך לנהוג בצורה אחרת, צנועה יותר כנבחר ציבור. הדברים האלה גורמים זעם רב בליכוד, הם לא משרתים את כן. הקואליציה, כן. והביקורת מושמעת כן. בצורה כן. מאוד ברורה כן. בנוגע לבנט. אנחנו עכשיו... בסביבת נתניהו צריך לומר, לירן, ביומיים שאחרי, ממשיכים לנסות להסביר את סיפור המיליון שקל, גובה המתנות
לכאורה שראש הממשלה קיבל. כן, זה הקו שמנחה אותם. בדיוק, על זה אני ארחיב. זה הקו שמנחה אותם, זה הקו שנתניהו ילך איתו לשימוע, אם וכאשר יהיה מול היועמ"ש. הם באים ואומרים, המיליון שקל אלה כוללים גם דברים שמילצ'ן קנה לביתו, לא רק דברים שהוא העביר לנתניהו. ומה עם המתנות שמשפחת נתניהו העבירה במרוצת השנים למשפחת מילצ'ן אומרים? ומה עם דברים נוספים שלא נאמרו? בקיצור, מנסים לערער את יסודות ההמלצות האלה של המשטרה. בואו נשמע דברים שאומר לנו עורך הדין חדד שמייצג את נתניהו. עורך הדין עמית חדד, כן. לאט לאט מתברר שמסמך ההמלצות הוא לא רק שגוי, הוא גם מנופח. הוא שגוי כי הוא מתעלם מהחברות העמוקה בין משפחת נתניהו למשפחת מילצ'ן, ושהמתנות הסיגרים ניתנו רק על רקע החברות העמוקה העמוקה הזאת. הוא מתעלם גם מהעובדה שמשפחת נתניהו נתנה למשפחת מילצ'ן מתנות לאורך השנים. הוא מנופח, מסמך ההמלצות מנופח, כי הסכום שבתוכו כולל גם את הוצאות הבית של מילצ'ן. ואגב, מילצ'ן צריך גם בעצמו שמפניה, והוא נתן גם לחברים שמפניה, כמו לשימון פרס. בקיצור, לא שוחד, לא מיליון ולא כלום. ריקלין, לא שוחד, לא מיליון ולא כלום. נכון, קודם כל זה נכון, מי שבודק יודע שמדובר פחות חצי מיליון שקל, וזה גם סכום כסף. צריך להגיד גם שמילצ'ן נתן סיגרים כנראה ללפיד. הסיפור בעיניי, אם היינו מדינה שבאמת חשוב לשלטון החוק, צריכים לתקן את החוק, צריכים ליצור קוד אתי, שהתחילו לעשות אותו ולא השלימו, שאומר שנציגי ציבור, גם חברי כנסת וגם ראש ממשלה, אסור להם לקבל כל מתנה מאנשים אחרים. בינתיים זה לא המצב. כן. אפשר וצריך היה לתקן את זה. אני חושב שראוי שאם פקיד בעיריית ירושלים לא יכול לקבל מתנה, אז גם לא אנשים בכירים ממנו. ללכת מזה... וצריך לומר, ריקלין, אתה אומר את הקו הזה לאורך כל הדרך, לאורך כל הדרך. נכון, אני אומר, אבל על זה להפיל ממשלה. חברים, יש פה לקונה, מה לעשות, לא תיקנתם את זה. עורך דין ויינרוט נתן חוות דעת לראש הממשלה שהוא יכול לקחת את הסיגרים האלה. חבל.